מאמינה. בואו, ילדים, בואו תראו. אתם רואים את זה? בואו נתקרב. יואו. מה זה? נמלים. מלא נמלים. הן סוחבות דברים. מה זה? איך עליה זה? מעניין. תראו פה. ממש המון נמלים נכנסות ויוצאות מתוך איזה מחילה. וואו. תראו. תסתכלו כאן. תראו, אתם רואים את זה? כמה כוח הן צריכות. מה הן אוספות? מעניין מה קורה פה. מישהו יודע? אתם רוצים שאני אגלה לכם? הנמלים מתכוננות לחורף. זוכרים שאמרנו שהגיע הסתיו? אז עכשיו הנמלים בסתיו מתכוננות לחורף. הן אוגרות במחילה שלהם זרעים ועלים כדי שיהיה להם מזון לקראת החורף שיגיע ויהיה גשם, הם לא יוכלו לצאת ולחפש אוכל. מעניין איך הם עושות את זה. אין להם ידיים, נכון? או שיש להם ידיים? מעניין איך הם לוקחות את הזרעים לתוך הקן שלהם. לא, זה קרוב מדי. וואו, מעניין. אנחנו נחשוב על זה ונענה על השאלות האלה בהמשך.